טוב, מישהו שישאל שאלה שנתחיל? ואני מניח שזה לא יכול להיות שציפיתם לשחק מבית ירושלים, לראות ככה מבית ירושלים. כן, רצינו כמובן לבוא לשחק טוב יותר, לקחת 3 נקודות, להגיד את הפער בצמרת, אבל כנראה שלא שיחקנו מספיק טוב, וכנראה שבאמת הנקודות נשארו ראשונות אחת לשם. אז הסבר שלך לזה שהקבוצה בועטת בליג כבר כמה פעמים, היו לכם הזדמנויות כמה פעמים להגדיל את הפער וזה לא קורה. אנחנו לא מצליחים להגדיל את הפער יותר ממה שרצינו, אבל אנחנו לא כל כך מתעסקים בזה. אנחנו לפני המשחק השתדלנו שלא להתעסק בפער הזה, באנו למשחק שידענו שיהיה עבורנו משחק מאוד מאוד קשה, לא הצלחנו לייצר את היכולת שאנחנו רצינו, ובלי קשר לפער, אני חושב שפשוט רצינו את העבודה שאנחנו רוצים לעשות. גל, הייתם נראים באנרגיות קצת פחות מהמשחק נגד קריית שמונה. קצת עייפים. תנו לי גם להיכנס. לא הייתי מייחס את זה לעייפות. אני חושב שהמשחק לא התפתח לנו מהרגע הראשון, לא זרם לנו כלום באמת שרצינו. אבל עוד פעם, מנסים לייחס את זה למשחק נגד קריית שמונה, אני לא חושב שיש קשר למשחק. אני חושב שאנחנו שחקנים מספיק מנוסים. שמנו את המשחק מול קריית שמונה בגביע מאחורינו, שמנו את התוצאות של היריבות שלנו מאחורינו, רצינו לבוא לצאת במשחק, להצליח אותו ולהמשיך קדימה. תודה.